בעניין כיבוד אב ואם, אם הבן או הבת קמו מבני אביהם או אמם, ואחרי שהם ישבו, אז הוא יש לו צריך ללכת לזה עניין. אז אומר הרב בן ישי שלא יעשה כך, אלא ישב ואחר כך יקום וילך. למה? כי אם אחרי שישבו ילך לזרחיו, איזה עניין, איזה עתק שיש לו, אז לא ניכר שגם בשביל כיבוד אב ואם, אלא גם בשביל ללכת לעסקיו. לכן מה יעשה? ישב, עדיין אחרי שאב ואם ישבו גם הוא ישב, אחר כך יקום ללכת לעסקיו, כי בזה ניכר שמה שגם בשביל כיבוד אב ואם, לא בשביל ללכת לעסקיו. ולכן מה עשה? ישב, אחר כך הלך. אבל כל זה רק שם עסקים, אבל אם רוצים ללכת לשירותים, יש צורך ללכת לשירותים, לעשות תרחים, אז לא יישב, ומיד ילך לשירותים. למה? כי אם אדם מרגיש צריך ללכת לשירותים, לעשות תרחים, אם לא ילך מיד, אז עובר עליו לא תשחדו את נפשותיכם. לא תשחטו את נפשותיכם. כשאדם משאיר את עצמו ולא הולך לעשות תרחים, משחט נפשו את זקן לב. לכן, בגלל כיבוד אב ואם, שלא יראה כאילו לא כיבוד אותם, אנחנו לא אומרים שתשב, לא, אלא ילך מיד ולא יתחכה, לא יחכה. כי כאן, באמת, כיבד אביו אמו, כיבד. לא שביטל כיבוד אב ואם, כיבד. אלא מה? כדי שלא יראה כאילו שלא גם לכיבוד אב ואם, אלא לעשות תרחב, לכן אמרנו שצריך לשבת. כאן שיש כאן בעיה של לא תשחטו נפשותיכם, לכן לא יעשה, לא יישב, אלא מיד ילך. ויש עניין בכיבוד אב ואם, שאם יש ויכוח בין אביו ואמו ומישהו אחר, הבן או הבת, אסור להם להגיד, כן, אני מסכים עם דעת אבא או אמא. אבא או אמא צודקים, הוא לא צודק. למה? למה אסור? כי הוא בא להכריע, להגיד, להכריע בין אבי ואמו, כאילו הוא שווה לאבא ואמא. שווה להם, הוא אומר, כן, אני חושב שהצדק עם אבי או אמי, כאן זה מכריע כדעת אבי או אמו, וזה נקרא שהוא שווה במדרגתם, וזה נקרא זלזול, זלזול באב ואם, לכן לא יעשה, לא יגיד את דעתו, אני חושב שאבא או אמי מצדיק, לא יגיד, לא יעשה הכרעה, כאילו מכריע והוא יש לו את יש לו את הכבוד הזה ויש לו את הוא כמו שווה כמו אב ואם, ולכן הוא ראוי לעשות הכרעה, יכריע כדעת אב ואם, לא יעשה את זה, לא יגיד שום דבר, יעזוב את זה. ויש עוד עניין שהתורה אומרת שמי שהתחייב מלכות צריכים להלכות לו 39 מלכויות. למשל, אדם שאכל בשר נבלה, כן? כזית, אז היה מלכות, אבל עליו, לאו תרה. אז התורה אומרת שבבית דין, שליח בית דין יכה את האדם הזה 39 מלכויות, אבל לא יוסיף להכותו. אם נתן 39, די, לא יותר מדי. למה? כי כבר קיבל את מכותיו, לא יוסיף. אם יוסיף, יעשו יותר מ-39 מלכויות, אבל עליו, אתה אומר, לא יוסיף, פן יוסיף, ואם יותר מהחיוב, אבל עליו, כל שכן, אדם רגיל
אדם מישראל, שאם אדם מכה אחד מישראל באגרוף או בעיטה או באיזה מקל, מכה אותם או נותן סתירה, עובר על לב של התורה, עובר על לב של התורה, פן יוסיף, לא יוסיף, פן יוסיף. ואם כן, כל שכן אבא ואמא, כי זה יש כאן, חוץ מזה שעובר עליו, יש כאן גם ביטל מצד מורה אבאים, וגם בכלל ובכלל מחלה, ארור מחלה אבא ואמא, מבזה את אבי ואמא, על זה שנותן המקור. ולכן, עובר, זה איסור חמור מאוד, אבל יש עוד דבר, יש עוד לב באבא ואמא, אתה אומרת, מכה אבי ואמו, מות יומת. מכה אבי ואמו, מות יומת. זה מכה, לא הכוונה נותן להם מכה, נותן סתירה, נותן ביתה, נותן אגרוף, נותן מכה אותם ברצועה, לא. אלא הכוונה כאן מכה שפוסע אותם. פוסע אותם, זה נותן, עושה בהם חבורה, פסע, חבורה, יוצא מזה דם. נותן איזה סכין ועושה בהם חבורה. זה עובר על מכה אביו ואמו, חייב חנק. האדם הזה חייב חנק, בן חמור מאוד. ולכן, אם הבן או הבת הם רוצים להזיל זריקה לאבא ואמא, לאבא או אמא, כן? אז בשעה שהם מזריקים, מוציאים דם, קצת יצא דם. וזה איסור, איסור כאן, יש כאן איסור, מכה אבא ואמא. נכון שהם לא מתכוונים להוציא דם סתם, לעשות חבורה, לא הם מתכוונים לרפואה, אבל כיוון ש... זה עניין חמור מאוד, לכן הבן הבת לא יעשו זריקה לאבא ואמא, אלא יגידו למישהו אחר. יבוא רופא אחר, יבוא אח או אחות אחר. אח לאבא, אחות לאמא, לא יעשו את זה. ורק אם אין אחר, אין מישהו אחר. ורק הבן הבת הם. יכולים להזריק זריקה, אז, ואם לא יעשו כך, הם יסבלו, אבא ואמא, אבא ואמא יסבלו, יצערו הרבה, יכאב להם הרבה, ויצערו, ויהיה להם עינויים קשים, אז מה באופן כזה? ודאי שמותר לבן או לבת לעשות זריקה, מותר. וכן הדין גם אם הבן, הוא מנתח, לא מנתח. אז לא יעשה ניתוח לאבא ואמא, כי צריך, זה מוציא דם, עושה חבורה. אלא ייתן את זה למישהו אחר, רופא אחר, יגיד לאבא ואמא, אבל כפי שאם אני אעשה זה חינם. אם רופא אחר יבוא, יהיה שכר, אז אין מה לעשות. כאן, יש כאן בעיה של... מכה אבי ואמו, ולכן הוא לא ינתח. רק אם אין אחר, אין. אין לא מנתח אחר. אז מה, הם יסבלו? צריכים מיד לעשות להם ניתוח. אם זה פיקוח נפש, ודאי שמותר, אין בזה שום ספק. אפילו אין פיקוח נפש, רק הם סובלים סבל, כאבים, מתענים, ודאי שהבן הזה מנתח יכול לבוא לעשות ניתוח. לאבא או אמא, ואין בזה שום חשש.